שלום לכולם. היום אנחנו חוגגים את ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, חג האילנות. החג של הפירות והאוכל הטעים. ומה אני כל כך אוהב בחג הזה? שימו לב, תסתכלו רגע החוצה. זה חג שבו בעצם העצים לא נראים בשיא שלהם. הם בטח לא פורחים, חוץ מהשקדיה. הכל בשלכת, הכל רטוב, לא רואים בכלל פריחה, בטח שלא רואים פירות בשלב הזה. אז מה אנחנו כל כך אוהבים בחג הזה? חז"ל אמרו לנו כבר אז שזה חג שאנחנו חוגגים אותו, את הפוטנציאל שלו. אנחנו חוגגים את האילנות כי אנחנו יודעים שעכשיו הם במצב כזה, אבל בעתיד הם יוציאו פירות ויפרחו ויהיו פשוט נהדרים וטעימים. אז אני רוצה לקחת את זה גם למקום שלנו, האישי. אמנם יכול להיות שאנחנו עכשיו לא נמצאים בשיא שלנו, לא כולנו, ויש לנו מטרות ויעדים. זה היום שאנחנו יכולים לחגוג את היעד שלנו, לא את מה שאנחנו היום, את מה שאנחנו יודעים שאנחנו נהיה. וחוץ מזה, תנצלו את החג הזה לאכול פירות טריים, לא צריך יבשים. ואם בחרתם ביבשים, תבחרו ביבשים לא המסוכרים מאוד. ואם בחרתם בשקדים, אז לא השקדים הממולחים מאוד. יש פירות יבשים נהדרים, לאכול אותם טריים וטובים, פירות כמובן, תוצרת הארץ. וזה הכל היום, שיהיה לנו רק בריאות וחג שמח.